יאללה, זה השלב שכבר אני מתה שירדימו אותי. סבל. מתח. אתמול עברו איתי על כל הסיכונים שיכולים להיות. אמרתי לו, אם היו עוברים איתי על זה לפני כן, יש מצב שלא הייתי תורמת. שינו מה את דעתך בעקבות הפירוט? לא, לא שינו את דעתי. ביי. יש שם איזה משהו, סריטה הבאה. אני לא חושבת שכל אחד עושה אותו, לא סתם. זה היה מפחיד, לא משהו שזורם לקום בבוקר ולעשות. אבל עובדה, שיש כאלה שעושים את זה. כלפי חוץ, החיים של מיכל סגל נראים מלאים ושלווים. חמישה ילדים, בעל רופא במקצוע, עבודה כמנהלת בחברה גדולה, ובית עם גינה ביישוב בצפון. עכשיו צריך לנסות להבין מה גורם לאדם שיש לו כמעט הכל. לטלטל את חייו, לעבור ניתוח ארוך ומורכב כדי לתרום איבר לאדם שמעולם לא הכיר. אמא שלי נפטרה בגיל מאוד מאוד צעיר, אני בטוחה שזה עיצב את התפיסות העולם. אתה אומר לעצמך, וואלה, לאבד בן אדם יקר זה דבר רע. אחרי שאחיה תרם כליה, מיכל החליטה להצטרף ולהפוך לאדם הראשון בישראל שתרם מונת כבד, ממניעים אלטרואיסטים. קריש נולד בישראל, בנם של היטל וג'ד עובדים זרים מהודו. הוא סובל מחוסר באנזים שמונע מהכבד לפרק חלבונים, ואוכל מאז שנולד רק פורמולות מיוחדות. כשההורים רצו לחזור להודו התברר ששם אין את הפורמולות המתאימות, ובכפר שלהם סמוך לגואה אין מי שיטפל ויעקב אחר מצבו הרפואי. מאז הוא ממתין להשתלה. ההורים נפסלו רפואית מלתרום, כבד מתאים מן המת לא נתרם, ורק עכשיו הגיעה הבשורה. Did you really believe that someone will come? No, first we were so... We are not believe first of all, not like that. No one will give the life donor. And... Why not? Because she's not our related. She is nothing, she don't know about us. We can't see any case like this, also in India. We can't hear like that it's someone come and it's ready to donate the liver to a strange person. It's unbelievable. She is angel for us, she is fine. Yeah. Hello. מה שלומך? נעים מאוד. נעים מאוד. What's your name? היטל. היטל? Yeah. מיכל. Nice to meet you. Nice to meet you. Jet. Nice to meet you. What's your name? Jet. Jet? Yeah. הלו! קריס. הלו, קריס. עובדים זרים במדינה זרה, הם אולי בתחתית של האפשרויות. אני אומרת, וואלה, איזה כיף לקחת את האנשים שהכי צריכים את זה, והכי אין להם פרוטקציות, והכי אין להם קשרים. בעיניי אני ערך לא קודמים. קודם כל בן אנוש שצריך. הניתוח שצפוי להימשך כמעט 10 שעות נערך במקביל, חדר מול חדר בבית החולים שניידר. בצד אחד מכינים הרופאים את קריש לניתוק הכבד שלו וממתינים. בחדר השני כבר מסירים בעדינות חלק מהכבד של מיכל, חלק שלא יחסר לה בעתיד. כבד הוא איבר מיוחד, הוא מיד משחזר את עצמו, כמעט תוך חודשיים שלושה הוא בונה כל הנפח מחדש. סיבוכים לטווח הקצר הם בערך 6-8%, חלק מזה זה סתם טבעים, שזה ברור שזה תהליך טבעי ורגיל אחרי ניתוח. היו כמה מקרים בעולם של תמותת התורם, ומקובל לדבר על משהו כמו מקרה 1 ל-1,000 או מקרה 1 ל-2,000. איך עבר בינתיים? מצוין, ממש טוב מאוד. How are you? Good to see you. And also, how are you? How's your feeling? Hello, Krish. Okay. Hi, Karen. מה נשמע? תשמור על הכבד שלי, קריש. כבר לא שלך אין אימור. הרופאים התפעלו, מיכל עשתה הכל כדי להצניע. ובני המשפחה ניצלו את הזמן להודות. אם הכבד ייקלט כמתוכנן, בשנה הבאה יוכלו ההורים לחזור להודו, וקריש יפגוש לראשונה את סבתא. זה בדיוק מה שתכננתי לעשות, ואני שמחה שזה יצא. כאילו בקלות זה היה. בקלות, הילד הזה היה יכול לגמור במקום אחר, וזה מדהים. מה מרגישים? חיוך טוב בלב, האמת.
זה שלמות כזאת, שזה היה הדבר הנכון.